זה קורה כמעט לכל ספורטאי. הרגע הזה שבו קרתה טעות אחת קטנה ו... נפצעתי. מהרגע הזה המציאות שלי משתנה מקצה לקצה. אני מסתכל על עצמי, על ההישגים שלי, ואני יודע דבר אחד, אני מוכרח לחזור. מיד כשמתאפשר לי, אני מתחיל בטיפולי פיזיותרפיה. אני מבין כמה הגוף שלי פגיע, כמה נחלשתי, וכמה עבודה יש לי לעשות עד שאחזור לביצועים שלי בצורה נכונה. זה לא יקרה לי שוב. למזלי, יש לי תמיכה מאנשים שעוזרים לי. ביחד אנחנו מתכננים את הצעדים שלנו. תוכנית אימונים מסודרת. זה מתחיל כבר בדברים הקטנים ביותר, ונמשך לאתגרים גופניים חדשים. ממש צעד אחר צעד אנחנו מתקדמים. כוח, שיווי משקל, איזון, התנגדות, כוח מתפרץ. מעולם לא עבדתי כל כך מסודר על הגוף שלי. אני מתחיל להרגיש חזק ויציב. אני מתחיל לרוץ שוב, ואני מרגיש בלתי ניתן לעצירה. הפציעה הפכה לזיכרון בלתי נשכח, אבל חזרתי להתאמן. עכשיו השגתי את המטרה שלי. חזרתי להיות מי שאני. אדרנלין, ריגוש, מאמץ, הצלחה. אני מרגיש חי.